היה פה מהלך שקדוש ברוך הוא התערב בבריאה, ולכן היה ביטול של הסטרא אחרא שלא על ידי מעשה ישראל, ולכן היו צריכים לברוח ממצרים, לא יכלו להתמהמה כי אז הסטרא הייתה מתבטלת, וממילא זה לא היה בזכות, היו מבטלים את כל רצון השם שזה יתגלה דווקא על ידי מעשה. שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גם אם לא יחזרו בתשובה. אז עוד הפעם יהיה מצב כמו במצרים, שיהיה פה ביטול הרע לא על ידי מעשים, וזה לא הסיבה המכוונת. זאת אומרת, הערב רב הם נקראים שיעור שבעיסה. אתה אומר, בסדר, הנה, תראה, אתה לומד ממעשיו, אתה רואה, אפילו יכול להיות שהוא נראה צדיק. זה לא מביא במקום אחר, שאפילו שם ירשם גדול אז לא יכול להיות ערב. מפחיד. אז אתה בעצם לא יכול להבחין, ואפילו משה רבנו, ראינו לפני כמה זמן, שהוא עצמו לא הבחין בהם, הוא טעה בהם, אפילו משה. השם ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתנו, נמשיך לשם שבוע והחלמה. דרושי עולם התוהו, חלק ב' דרוש A, ענף ב', סימן ה'. קיצור, קכ"ג עמוד א', בחלק ב'. דיברנו על פסח. אז אמרנו כך, אמרנו שבעצם היה פה מהלך שקדוש ברוך הוא התערב בבריאה, ולכן היה ביטול של הסטרא אחרא שלא על ידי מעשה ישראל, ולכן היו צריכים לברוח ממצרים, לא יכלו להתמהמה כי אז הסטרא הייתה מתבטלת, וממילא זה לא היה בזכות, היו מבטלים את כל רצון השם שזה יתגלה דווקא על ידי מעשים. כן? התגלה אור מאוד מאוד גדול ביום ראשון של פסח, וזה מתגלה בכל שנה בפסח, זה כל הכוונות של פסח, והאור הזה, היות שהוא התגלה בזכות, בחסד ולא בזכות, לכן מיד במוצאי פסח, מוצאי יום ראשון של פסח, מסתלק האור הזה מיד, וחוזר להיות בקטנות כמו שהיה לפני זה. כן? בסדר? ועל זה אומר הרב פה בדף קכ"ג עמוד א'. שבועות זה עוד פעם הולך? שבועות עוד פעם זה הולך? שבועות זה משהו אחר, שבועות זה השלמה. אחרי שבועות עוד פעם הולך? סתם נהיה יום רגיל? זה סתם נהיה יום רגיל, אבל בנשמות שלנו התחברנו עכשיו, כל שנה אנחנו מתחברים בחזרה למקור התורה, תקרא לזה. אנחנו נראה את זה פה בעזרת השם בהמשך, מה זה שבועות, מה זה עומר, עכשיו פה בעריכות. כדאי שנהיה מובן לכולם. אז אומר פה הרב, והנה, ואם שהיה עיקר הגאולה בזכות עצמם, הרי לא היה נסתלק מהם כל האורות הגדולים הנזכרים. אלא אדרבה, שהיו הולכים ומתעלים מעילוי לעילוי עד אין קץ. הרי זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו אור. אבל היות שהאור הזה היה בחסד, אז ממילא זה לא האור שקדוש ברוך הוא רצה לתת. אם היה רוצה לתת חסד, לא היה בכלל עושה את הבריאה הזאת עם כל הניסיון שיש בה, עם כל הבחירה בין טוב ורע. היה נותן את זה מיד. והגם שעל ידי זה היה נתבטל מהם כוח הבחירה כנזכר, אחרי זה הוא באמת רצון המעציל יתברך שמו. אם באמת זה היה על ידי מעשים שלנו, שאנחנו מבטלים את היצר הרע, הורגים אותו, אז הקדוש ברוך הוא היה משפיע לנו שפע עד אין סוף. תגיד, יצר הרע היה מתבטל, הבחירה הייתה מתבטלת. נכון, הוא לא צריך את זה. אחרי שאתה עבדת על היצר הרע וביטלת את הרע, באמת לא צריך את הרע. הרע זה דבר זמני. כן? זה מדובר על מצרים. מדובר על מצרים, שאז התגלה האור לא על ידי עם ישראל, אלא על ידי חסד, וממילא היה עומד להתבטל היצר הרע, והקדוש ברוך הוא לא רצה שיתבטל היצר הרע, ולכן הוא אמר לנו, מהר, אסור לכם להתמהמה, שלא יתבטל הסטרא אחרא מהעולם. איך הם יכלו לעשות את זה שזה יהיה בזכות עצמם? כי לא היה להם תנאים של חיים. נכון, באמת, בגלל זה הקדוש ברוך הוא אמר להם, תצאו ממצרים, תנו ליצר הרע עוד הפעם
לנשום אוויר, ואחרי זה תתחילו לעבוד. מה זה לא היה להם תנאים? תבחרו בטוב. אתה אומר, מה, אין להם תורה עדיין? כן. בסדר, נכון. אז באמת, בגלל זה, כל העבודה הייתה עדיין עבודה לא של תורה או מצוות, אלא זו הייתה עבודה יותר של אמונה בהשם. טוב, זו הייתה בעצם העבודה לפני קבלת התורה. למרות שאומרים חז"ל שהאבות קיימו את כל התורה, אבל בכל זאת זה לא היה בחינת התורה שאנחנו מקיימים אחרי מתן תורה. בכל אופן, פה היה מצב כזה שקדוש ברוך הוא רצה לבחור לו עם, שהעם הזה הוא יתקן את הבריאה. עד אז היה מצב, או עד האבות, היה מצב שכלל הבריאה הייתה צריכה לתקן, ומאז, מהאבות, הוא החליט שהשורש שיצא מהאבות, הגזע, הענפים שיצאו מהגזע הזה שנקרא אבות, אברהם, יצחק ויעקב, הם אלה שיתקנו את הבריאה, וכל השאר יהיו מרכבה לסטרא אחרא, ורק ישראל יהיו מרכבה לקדושה. ולכן ירדו למצרים, בכור הברזל, שם נתקנו כל הנשמות, התנקו כמה שאפשר מהרע שבהם, אבל עדיין לא היו ראויים. ולכן הקדוש ברוך הוא הוריד עליהם שפע שלו בזכות, וכמו שהסברנו כבר, היצר הרע היה עומד להתבטא, ולכן היו צריכים לברוח. אבל אם זה היה באמת על ידי מעשים, נגיד עכשיו, בעזרת השם עם ישראל כולם יחזרו בתשובה, ישמרו 2 שבתות, ויהיה אחדות בעם ישראל, ויהיה אהבת חינם, אז היצר הרע ימות בעזרת השם. אז תגיד, רגע, עכשיו השפע יהיה מאוד מאוד גדול, ויצר הרע יתבטל מהבריאה, ולא יהיה טוב ורע, יהיה רק טוב. אז איפה יהיה הבחירה? אז תתבטל הבחירה. אז עוד הפעם, הקדוש ברוך הוא יגיד לנו, לא, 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 אל תעשו את זה. אל תחזרו בתשובה. לא. זה מה שהוא אומר פה. כל זה באמת רק בגלל שהיה שם הכל לא בזכות, אלא בחסד. אבל אם יתבטל כוח הבחירה, זה באמת רצון המעציד יתברך שמו וכוונתו מכלל ישראל שיגרמו במעשיהם ובזכותם ביטול היצר הרע מהעולם, שיתקדש כל העולם כולו בקדושת שמו יתברך, וכמו שיהיה בימות המשיח בזמן שלנו בעזרת השם. בדיוק השאלה שאני אחרי בימות המשיח, זה גם יהיה לחסד. אתה אומר, הרי אמרנו, כבר למדנו בלשם שחינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו, שגם אז יהיה בעצם במצב שקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה. את הסוף הוא יביא, את הסוף שאנחנו לא יכולים, את השמרים האחרונים הקשים, אבל הרוב אנחנו נעשה. מה עשינו ב6,000 שנה? אז רגע, בוא נגמור את זה וננסה להסביר את זה. נכון, זו שאלה מה שאתה שואל. לא? אבל זה מה שהוא רוצה קודם כל, שיתקדש כל העולם כולו בקדושת שמו יתברך, כמו שיהיה בימות המשיח, שאין בהם לא זכות ולא חובה. בימות המשיח, שיבוא המשיח, אין כבר זכות וחובה. זהו, מה זה אין זכות וחובה? כי אין כבר יצר הרע. מתי יש זכות וחובה? שיש טוב ורע. אני מתאמץ לבחור בטוב. אני אומר לך, אשריך, זה זכות. או חובה, הלך אחרי הרע. התפתח אחרי יצר הרע, אז יש עליו עכשיו דין. אבל בזמן שיבוא המשיח, אין זכות וחובה. למה? כי הכל טוב בה. מה זה בעיה לעשות טוב שאין רע? אבל זה דווקא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה אם זה יהיה בזכות. כי הרי זהו התכלית העיקרי מהסיבה המכוונת הנזכר. אבל משום שלא היה בזכותם כלל, לכן הוכרח שיסתלקו כל אלה ההערות והמוחין ולא נשאר מהם רק רושם לבד, כדי שיתנהג מאז ולעלה רק על ידי זכותם ומעשיהם, שהוא בכוח הבחירה כנזכר, וזה סוד ספירת העומר, כמו שנראה היום בעזרת השם, שאז מה שהסתלק מהם, שהיה בחסד, הם החזירו את זה בספירת העומר בזכות. עכשיו אתם שואלים שאלה כזאת, הרי למדנו לפני כמה זמן בלשם, מקדמות ושערים, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גם אם לא יחזרו בתשובה. אז עוד הפעם יהיה מצב, כמו במצרים, שיהיה פה ביטול הרע לא על ידי מעשים, וזה לא הסיבה המכוונת. אלא, כי הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, אל נורא עלילה, והוא מסבב סיבות ומסיבות, איך שהכל יהיה דווקא בזכות. איך? אז הוא מסביר את זה פה בעצם בדעה, שקדוש ברוך הוא, לא שהוא באמת עכשיו יפעל גם לא על ידי זכות.
נכון שהוא יפעל לא על ידי זכות, לא על ידי זכות עכשיו, שכמו שאמרנו, שאין בן דוד בא אלא בדור שכולו חייב, או דור שכולו זכאי, או דור שכולו חייב, ואמר הגאון, ודאי האופן השני שכולו חייב. אז תגיד איך זה יכול להיות? כולו חייב, אז עוד הפעם זה יהיה בחסד ולא בזכות. אלא שמסביר הלשם, שנכון שבאותו זמן זה לא יהיה בזכות. אבל כבר הקדוש ברוך הוא כבר לקח מאיתנו הלוואה. הוא כבר נתן לעם ישראל ייסורים מאוד גדולים, ועברו כל מיני ניסיונות, וגם בעקבות המשיכה, לפני שבאמת, כן, יש כל מיני צרות, ויש עולם הפוך ראיתי, הצדיקים, סובלים, הרשעים, שמחים, כל זה, זה בעצם זכות שהקדוש ברוך הוא עכשיו כל פעם שם בעובר ושב, שם את זה בתוכנית חיסכון שם, מכניס. כל מה שיש לנו עכשיו שלא מגיע לנו, כל מה שעם ישראל סובל מאומות העולם ומהערב רב בעיקר, ששולטים עליהם, כל זה, זה בעצם עכשיו זכויות שקדוש ברוך הוא שומר. דהיינו, מה שאומר הלשם שקדוש ברוך הוא יפעל שלא על ידי זכות, זה לא שיהיה כמו שאז, לא היה זכות בכלל. זה לא היה זכות באותה תקופה, כי בעצם עדיין רובם יהיו רשעים. אבל הוא השתמש בזכות שכבר הוא שמר מכל הדורות. וכמו שאמרנו שם, אם אתם זוכרים, גם בקדוש, שקדוש ברוך הוא יגלגל גלגולים שבסוף, אף על פי שהוא יפעל כביכול, לא לפי פעולות האדם, הכל יסתדר שבסוף זה יהיה כן לפי פעולות האדם. וזה בעצם ההפתעה שתהיה ביום הדין הגדול והנורא. זה מה שאומרים חז"ל, שרשעים נדמה להם כהר גבוה, וצדיקים נראה להם כמו חוט השערה, הפוך. צדיקים נראה להם כהר גבוה. זאת אומרת שיהיה מצב כזה שפתאום כולם יהיו מופתעים. כל אחד שיהיה כביכול מבחינת הנהגת הרשע, כמו שאמרנו, שהשעה משחקת לו, רשע שהשעה משחקת לו. זה יהיה זמן שהקדוש ברוך הוא צוחק עם הצדיקים, כמו שכתוב בתיקונים, שזה הדין הכי קשה שיש. הדין הכי קשה שיש בעולם, וזה פלא, זה שהקדוש ברוך הוא מאיר פנים לאדם. הרשע. מאיר לו פנים בלי הפסקה. זאת אומרת, כל מה שהוא עושה מצליח לו בלי שום בעיות. זה הדין הכי קשה. לכאורה זה היה נראה, זה הרת פנים כזאת גדולה. הוא אומר, לא. זה הדין הכי קשה שיש על האדם. זה בא מעריך, לא? זה בא מעריך. זה נקרא שחוק התחול. התחול שוחק. התחול זה פלונית. לי. היא נקראת תחול. אומר פה הגאון בתיקוני הזוהר, תיקון 21 בדף נ"ט, ששתי בנות לוט, כבד ויותר את הכבד, שהם כנגד עשיו וישמעאל, זה כנגד אומות העולם. אבל התחול, שולטנותה בגלותה. ועליו נאמר, היו צריה לראש, ועינון ערב רב. זאת אומרת, התחול זה כנגד הערב רב, וזה כנגד יעקב אבינו. ידוע שאברהם ויצחק, הם היו בקצוות. הקצוות יוצא פסולת תמיד. לכן מאברהם יצא ישמעאל, מיצחק יצא עשיו. והם שורש לכל 70 אומות. כל 70, אומר הגאון, הם 72, כי כל 70 יוצאים משתיים, שתי הורים. אז יש 70 נפש של יעקב, ואברהם ויצחק זה יוציא אותם. יש 70 אומות בעולם, וישמעאל ועשיו הם ההורים שלהם. וכן הלאה, יש הרבה 70. הגאון מביא כמה וכמה 70 בספר יצירה. 70 סנהדרין, ומשה ואהרון, או נדב ואביהו, ו70 שמות לקדוש ברוך הוא, ואני והוא, זה ההורים שלהם, אני והוא הושיענה. 70 פנים לתורה. 70 פנים לתורה, ולא יודע בדיוק מה השתיים שמעליהם. אבל לכל דבר שהוא 70, יש לו 2 שהם השורש שלו. אז יש 70 אומות, ויש 72
ושתיים שהם ההורים שלהם, ויש 70 בעם ישראל ושתיים שהם ההורים שלהם, 70 שזה יעקב, ישראל, אבינו. וכנגד ה-70 של יעקב, איפה הקליפה של 70 האלה? אז אומר הגאון, הקליפה הזאת זה קליפת ערב רב, שהם נקראים בחינת תחול. ובגלותה, בסוף גלותה, שעתה אימד ערב רב. בסוף הגלות מגיע השעה של האימא שלהם של הערב רב, שהיא פלונית. והיא פלונית, לי, למד י', כן. נחש, אסור להגיד את השם שלה בלילה. אסור להגיד אותו אפילו ביום, לפי דעתי, אבל בלילה, אומר אריזל, בלילה לא להגיד. והיא כנגד הנחש. היה פרשת פנחס וכו'. ואמרו עליה הרבנן, הוקמו הרבנן עליה תחול שוחק, והיא הוא שחוק הכסיל. ובגינדה הוקמו הרבנן, אוי לו למי שהשעה משחקת לו. אוי לו למי שהשעה, השעה זה הנוקבה, זה המלכות האצילות, שהיא מראה לו פנים שוחקות. כל מה שהוא רוצה, הכל מצליח. אין לו בעיות עם האישה, לא עם הילדים, לא עם הפרנסה. הכל מסתדר. שם ירחם. אז הוא אומר, זה אוי לו. וקהלת אמר, לפני השחיטה. וקהלת אמר, טוב כעס משחוק. הוא מסביר, מה זה טוב כעס משחוק? טוב כעס של הכבד, שהיא ומרה, רצועה דקודשה ברכו, רצועה להלקאה בצדיקיה בעלמא דין, יותר טוב כעס של הכבד, הכבד כועס, חז"ל אומרים במסכת שבת, כבד כועס ותחול שוחק. זה בעצם סמ"ם ופלונית. אז הוא אומר, טוב שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתו עם הסמ"ם, שמזה נמשך לו כעס, וזה רצועה שהקדוש ברוך הוא מלכה בה את כל הצדיקים בעולם הזה, בעלמא דין, במרעין בישין, במכתשין, כל מיני ניסיונות, כל מיני צרות, יותר טוב, משחוק דשחיקלון בתחול, בלכלוכה דאה ילמה, דשוחקלון שעתה בעוטרה, שמח להם, נותן להם עושר ואושר. סליחה שאני מפסיק, אבל זה מביא אותי לפסוק של התהילים, שאומר, תתרכזו ואל תחטאו. האם זה, יש לזה איזה קשר? אולי? אתה מכיר את הפסוק. כן. תתרכזו, ורגזון זה הדבר הכי גרוע שיש. זה בתיקוני הזוהר, בדף נ"ט בגאון מווילנה. אז הוא אומר, ואלה הערב רב ששולטים בישראל בעקבתא דמשיחא, והיא הוא תקיף יותר מארס דמרה. הארס של התחול הוא תקיף יותר מארס של המרה. לכאורה זה נראה, זה לא כל כך דין, בסדר, הקדוש ברוך הוא כועס, אבל נותן לי לפחות ליהנות בעולם הזה. אני אומר לך, לא, זה ארס תקיף יותר מהארס. למה? כי הארס של המרה, אדם מקבל מכות, הוא מתחיל להסתכל למעלה, הוא אומר, די, אין לי כוח כבר, תעזוב אותי כבר, חוזר בתשובה, לפחות יש לו איזה חיטימצי להרהר בתשובה. אבל אדם שהכל מצליח לו, מאיפה הוא יחזור מתשובה? על מה הוא יסתכל? כל מה שהוא עושה מצליח, איפה הוא שם את היד נהפך להיות זהב. תשמע חביבי, הילדים הכל בסדר, האישה הכל בסדר, אין בעיות שלום בית, אין ילדים לא טובים, תשמע, ממה הוא יחזור בתשובה? הוא לא רואה שום זה. הוא אומר, זה הדין הכי תקיף, יותר מהארץ של המרה. ובגין דערב רב, זה ערב רב. דהינון שיעור שבעיסה, והינון אומין, כן, שיעור שבעיסה. זאת אומרת, הערב רב הם נקראים שיעור שבעיסה. למה? שהינון אומין דעלמה פלחי כוכביה, אלה הקליפות של היצר, של הסתרה האחרה של צד הגויים, שאמרנו שהם כנגד עשיו וישמעאל, והם כנגד הכבד, שמהם קיבלנו מכות. הם נותנים לנו, בעיקר המכות זה מהגויים, הם הרצועה של הקדוש ברוך הוא. הם דמיין למוץ, הם כמו המוץ. המוץ, מה זה המוץ? המוץ זה בעצם הקליפה החיצונית של החיטה, זה לא חלק מהחיטה, זה משהו חיצוני. אז זה בעצם המכות שאדם מקבל, זה משהו חיצוני, ולכן הוא יכול לראות, הוא יכול להבחין את הדבר, כי הוא נמצא במקום פנימי, הוא רואה את המקל. אבל
אבל יתיר מעכבין בגלותה ערב רב לישראל מאומין עובדי עבודות גילולים. למה? דהינון שיעור שבעיסה, הם חלק מהעיסה, הם חלק מאיתנו. אתה יכול לדעת מי זה ערב רב, יכול להיות שגם אני ערב רב, השם ירחם. מי יכול לדעת? אז עכשיו, הם לא, אפשר להבדיל. אתה רואה את ההוא, אתה אומר, בסדר, הנה, תראה, אתה לומד ממעשיו, אתה רואה, אפילו יכול להיות שהוא נראה צדיק. הגאון מביא במקום אחר, שאפילו, השם ירחם, גדול הדור יכול להיות ערב רב. מפחיד. הוא אומר, אפילו מגדולי ישראל יכול להיות שזה ערב רב. אז אתה בעצם לא יכול להבחין, ואפילו משה רבנו, ראינו לפני כמה זמן, שהוא עצמו לא הבחין בהם. הוא טעה בהם. אפילו משה. אז לכן, הם יותר גרועים. כמה דהוקמו הרבנן, מי מעכב? שיעור שבעיסה. דהינון דבקין לישראל כשיעור בעיסה. אבל אומין עובדי עבודת גילולים, לאו אינון אלא כמוץ אשר תדפנו רוח. וזה הוא אומר פה, והוא אומר פה עכשיו, בעיקר שאדם צריך לברוח מעסקי שחוק אכסיל, דהיינו שחוק התחול, בסדר, אנחנו לא יודעים מה זה ערב רב, אז איך אדם ידע לברוח מהם, מהניסיונות שלהם? אז הוא אומר, זה כמה דברים. הבעל אשת איש, והמלבין והמחנה פני חברו, שבעצם ליצנות, שעושה שחוק, זאת אומרת, שאמרו בגמרא, הרבה שחוק עושה, במסכת סוטה כתוב שם שהיא נכשלה, אז אומרים לה בבית המקדש, לפני שזה, תודי שבגדת בבעלך. הרבה שחוק עושה, הרבה שכנים עושים, ככה הגמרא שם אומרת. הרבה ילדות עושה. היינו, תשמעי, בטח ישב, צחקתי איתו וזה, הצחיק אותך וזה, ונכשלת. תודי בעבירה. אז הוא אומר, מאיפה זה מגיע? מהכסיל הזה, מהתחול הזה. וכן, המלבין, כל מי שמלבין בני חברו, אנשים שאוהבים לצחוק אחד על השני, צריך לברוח מזה. כמו שכתוב, כמעט לעליה יורך עצים ואומר, משחק אני. זה גם שחוק. ואינון כל נשיקין בישין ותאובתין בישין, כל מה שזה נשיקות רעות ותאוות רעות, נשיקין בישין, תאובתין בישין, וכל עידונין דגופה באי אלמה, כל העידונים של הגוף, כל זה, זה דברים שהם שייכים, שיכולים לדבק את האדם בקליפה הזאת. בעינון עידונין יתרח ברנש באי אלמה. בעידונים האלה שאדם רוצה ליהנות מהעולם הזה יותר מדי, מזה הוא יכול, חס שלום, יתרח זה... להתגרש. ומעלמה דעתה, ועל החלק כינופת תיטופנה שפתי זרה, והוא התחול. וכל היורד למדור זה בגיהנום, לא יעלה. כמו שכתוב, קלה ענן וילך, כן יורד שאול ולא יעלה. כך כתוב באיוב. וזהו מה שאמרו חז"ל, צדיק ממנו בולע. כתוב שם, חז"ל אומרים, נראה לי שהוא מביא את הפסוק הזה פה, למה תביט בוגדים תחריש כבלה רשע צדיק ממנו? אז חז"ל אומרים, נראה לי במסכת שבת, שמה זה צדיק ממנו? אם הוא צדיק ממנו, אז הוא לא יכול לו. אם הוא צדיק גמור, לא יכול לו. אבל אם הוא לא צדיק גמור, אז ערב רב בולעים אותו. זאת אומרת, שאדם שיש לו קצת קליפה, לא יודע מי היום צדיק גמור, אולי הרב עובדיה, לא יודע. אז אם הוא מתקרב לערב רב, הוא בולע אותו. ולכן אסור להילחם עם אדם שהשעה משחקת לו, הגמרא אומרת. מי שהשעה משחקת לו, תברח ממנו. למה עכשיו, כל מה שהוא עושה מצליח לו. אז תברח ממנו. הוא יכול לבלוע אותך. ולכן, כן. וכן הוא התחול, שהוא משיך לברנש בליצנותה. וכתיב גרש לץ ואל תוכח לץ. תברח ממנו. וזה... צדיק ממנו בולע. רוצה לומר צדיק שאינו גמור, צריך להתרחק ממושב לצים. כמו שכתוב, אל תדור בשכנציב. הגמרא אומרת, שכנציב היה מקום של ליצנים, אז הגמרא אומרת, אל תגור שם. וכן תאוות ועידוני העולם הזה, שיכול להתפתה מהם ולהימשך אחרי היצר הרע. וכן הערב רב, צדיק שאינו גמור, יכול לו. לכן אל תתגרה ברשע שהשעה משחקת לו, הוא שחוק התחול. כן, אז הוא אומר פה בהמשך, שמה שהוא אומר פה שיורד שאול ולא יעלה,
אז זה מדובר בערב רב עצמם. אבל הצדיק, עליו נאמר, יש פה עוד פסוק, הוא מביא פה, איפה זה? כן, אמרנו קלה ענן וילך, כן יורד שאול ולא יעלה. וכתוב מוריד שאול ויעל. אז זה יורד שאול ולא יעלה או מוריד שאול ויעל? אז הוא אומר, הערב רב עצמו שמורידים את ישראל וגורמים להם צרות, הם מורדים שבסוף ירדו לשאול ולא יעלו. עכשיו הם נמצאים באמת בשכות. אבל הצדיקים שנפלו בהם, הם עליהם נאמר מוריד שאול ויעל. ועליהם נאמר, היו צריה לראש, אויביה שלו, היינו כולם יהיו ראשים בעקבתא דמשיחא, ויהיה להם שלווה, שלו זה שלווה. צריה ודאי אינון ערב רב, עליו יתמר שרייך סוררים וחברי גנבים. כולו אוהב שוחד ומטמונים, שלמונים. דהיינו, הם אלה שיש להם את הכסף, אוהבים שוחד, גנבים, כל הזה. בקיצר, זה הדין של התחול. נחזור לענייננו. איך הגענו לזה? לא יודע איך הגענו לזה. לעתיד לבוא. זה יהיה בעצם, כמו שאמרנו, בעקבתא דמשיחא. שאלתם, איך יכול להיות שפתאום פעם הקדוש ברוך הוא יביא לנו את השפע הזה בזכות, בחסד ולא בזכות, אלא שזה לא יהיה בחסד. לגמרי. כי הקדוש ברוך הוא שמר את כל העינויים שלנו בשביל שאחר כך יוכל לתת לנו את השכר הזה. זה מה שנאמר, שמחנו כמות עיניתנו. למה כמות עיניתנו? בגלל שעיניתנו כל כך הרבה זמן בשביל שיהיה פה עכשיו החליטים שאנחנו נגיד שזה בזכות ולא בחסד. אבל כן יהיה סוג עבודה אחר בגוד המשיח. סוג אחר של עבודה. יהיה עבודה, אבל העבודה תלך ותהיה יותר מזוככת. טוב, אז אומר פה, אז מה היה המצב? היה המצב כך שבפסח קיבלו אורות שלא בזכות, ולכן יצר הרע התבטל שלא על ידי מעשים. דהיינו, כביכול באו עכשיו ליצר הרע הזה ונתנו לו בומבה בראש, אבל לא על ידי מעשים. זאת אומרת שיצר הרע פה אומר, זה לא מגיע לי. מה זה הדבר הזה? מילא אם היו עובדים על עצמם אני מבין, אבל עכשיו באו פה, לא, אלה עובדי עבודה זרה ואלה עובדי עבודה זרה, ובאים לי נותנים לי מכות, מה זה? הוא אומר, לכן זה עומק הטעם לחומר איסור חמץ בפסח. למה אסור לאכול חמץ בפסח? כי הרי החמץ הנה הוא מבחינת הגבורות אשר מהם הוא יניקת הרע ואחיזתו. היינו כל החמץ זה מבחינת גבורות. חמץ זה שיעור וחמץ, כידוע בכוונות האריז"ל, זה כל זה בחינות של גבורות. ומשום שהיה גאולתם אז שלא בזכות, ואדרבה כי היו בלויים וטבועים בזוהמת וצחנות טומאת מצרים הרבה מאוד, כמו שאמרנו זה לא היה בזכות, אך על ידי הזכות של ברית אבות הופיע אז הקדוש ברוך הוא אור קדושתו להחליש את הרע כולו ולהוציא את בלעו מפיו, ועקר הקדוש ברוך הוא את היצר הרע מתוכם, ונתקדשו ישראל בקדושתו יתברר שמו הרבה מאוד, עד שהוא צריכו לצאת בחיפזון כדי שלא יתבטל היצר הרע מכל וכל, כדי לתת מקום לבחירה, משום שהרי היה כל זה שלא בזכותם כלל וכנל כל זה. ואם כן הרי מובן ממילא כי עומד הרע ועורב תמיד עליהם לנקום נקמה עבור זה מאוד מאוד. כי הוא אומר, מה זה פה? מילא היו עובדים, בסדר, אני מבין, אבל בלי לעבוד נתנו לי ככה מכות, אז עכשיו הוא רוצה לנקום. הוא אומר, עכשיו, ברגע שברחו, קצת קיבל ככה אוויר, חזר עליהם. הולך עכשיו לתת להם חזרה, זה מה שפרעה אחרי זה פתאום מתעורר. אחרי שעזבו, אז היצר הרע בעצם היה מקבל כל הזמן מכות שהם שם, אבל שעזבו, פתאום פרעה התעורר עוד הפעם. אומר, בוא נרדוף אחריהם. כל השפע שלנו היה מהם, כמו שהסברנו אתמול. הבת של המלך נמצאת בשבי, אז כל השפע עובר דרכם. עכשיו פתאום ברחו, אז מצד אחד הם הרגישו קצת תקלה, מצד שני הם הרגישים אין פה שפע עכשיו. אז הוא רוצה עכשיו לתפוס אותם. לכן בכל... מה שכתוב את מצרים, כמצולה, כאילו לא נשאר בשום... לא נשאר שום דבר, כן, כל שפע, שום שפע. ולכן בכל שנה ושנה
כשמגיעים הימים אלו ונתעורר הגילוי של ההערה מאותו האור של אז, שזה היום ראשון של פסח, הנה אסור לנו ליהנות מחמץ אפילו במשהו, אבל בל ייראה ובל יימצא, אפילו שלא יהיה לך ברשות שלך טיפת חמץ, כזית חמץ, משום שכל חמץ הוא נובע מבחינת הגבורות החזקים, שהוא שורש להרע, כנודע. כמו שהסברנו לפני כמה זמן, אם אתם זוכרים, שהרע הוא לא יונק מחסדים. חסדים זה אור, הוא יונק רק מהגבורות. גם הגבורות באצילות זה הכל קודש, אבל הגבורות שהן יורדות למקום הנפרדים, אז במקום מסוים הם לפחות להיות גם כן אוכל של הסטרא אחא. הסטרא אחא יונק רק מהגבורות, רק מהצפון, לכן אמרנו שקוראים לו צפוני. הוא בחינת צפוני. למה הוא צפוני? צפון זה צד שמאל. הרוצה להצפין, הרוצה להעשיר יצפין. דהיינו יצר הרע בדרך כלל הכסף זה המקום שלו שם. אבל הרוצה להחכים ידרים, שם בחוכמה איש בער לא ידע, אוכסי לא יבין את זאת. אין לו שורש של חוכמה. מחוכמה יצר הרע לא יכול להיכנס עכשיו לתפוס את הבן אדם. נכון שפילוסופיה זה גם כן אחד מהיצר הרע. אבל זה בעצם לא חוכמה, פילוסופיה. קראו לזה חוכמה. עשו את החוכמה עכשיו, זה בעצם נקרא הקוף לפני אדם שלו. השפחה כתירש גבירתה. כן, זה בעצם הפילוסופיה. בכל אופן, היצר הרע, השליטה שלו זה מצד שמאל, זה מצד הגבורות. וכמו שאמרנו, חמץ זה שורש הגבורות. לכן אסור... אבל למה זה שורש הגבורות? זה ירד מלמעלה. הגבורה זה כל דבר שהיא בעצם גורם לדבר לא לנוע, לתפוח, לזוז. כמו היין, התוסס. חסדים זה מים, זה נייחה. זה תמיד מחפש מקום נמוך, תן לשכב, לא לעשות כלום. כן, מזה נובע מידת התענוגות, מידת העצלות. זה כל זה נובע מצד ימין. מצד שמאל זה אש. אש אף פעם לא, היא לא נחה. היא כל הזמן רוצה לשרוף, לשרוף, לשרוף. אין לה מה לשרוף, היא תמות. אז היא חייבת למצוא איזה חומר בעירה. אז זה נקרא גבורות. כמו שאומר הרמ"ד וואלי, אשכנזים הם נקרא מבחינת גבורות. תמיד הם עצים ורצים. ככה הוא כותב. אומר, נענעים. רבי משה דוד וואלי, חברותא של הרמח"ל, הוא כותב למה הפלפול נמצא אצל האשכנזים יותר? הוא אומר, כי הם מצד הגבורות, הם אש. אז אם ירצו הספרדים להתפלפל, לא ימצאו את ידם ואת רגלם. ככה הוא כותב. הפלפול שייך להם. הם רצים ורצים, ככה הוא כותב שם, כמו האש. גנות, וזה... זה גם לטובה. בן אדם שהוא חסדים ואין לו טיפת גבורות, אז הוא אף פעם לא יתפתח. אתה מבין, יישאר כמו... זה ישמעאל. ישמעאל, אתה שמעת פעם על איזה אמצעה שהמציא ישמעאל? רק הוא יושב עם המשרשרת שלו והוא מעביר כל הזמן את כפתורים. אצל גרמני לא תראה אותו אף פעם יושב ככה עם שרשרת כזה. בחיים לא תראה גרמני ככה. חושב על איזה פצצה. חושב איזה פצצה לעשות, איך לנסוע לירח, איך להמציא איזה מכונה שתעשה לו כלים, לא יודע מה. הוא לא יכול לזוז. קוראים לזה מוטיבציה, לא? מוטיבציה. הוא לא מפסיק לזוז. המחשבה שלו לא מפסיקה לזוז. חסדים זה... תן לי לחיות, תעזוב אותי לאכול עכשיו עגבניה ומלפפון ולשבת בשקט. מצד אחד יש לו שלווה, יותר מאשר הגרמני. הוא חושב כל הזמן איך לעשות לעצמו טוב, אבל בינתיים הוא אף פעם לא חי בטוב. הוא כל הזמן רק מחפש איך לשפר את החיים שלו, אבל הוא כל הזמן... זה כמו שאנחנו חיים עכשיו. היום זה שלטון של אדום בעיקרון. פעם היו חיים... לפני 100 שנה, בלי מכונת כביסה, בלי זה, החיים היו הרבה יותר טובים, הרבה יותר שלווה ויותר שקט. היום היה שקט, צריכים לעשות כביסה בנהר, אבל היה הרבה יותר טוב. היום יש לך כל מכונת כביסה וזה, ואתה אין לך זמן לפלאפונים, עניינים, טיק, טיק, טיק. אין לך זמן לחיות בכלל. טוב, בכל אופן לענייננו, זה גבורות. גבורות זה כל מה שהוא מזיז דבר, הוא לא נותן לו זה. אז זה חמץ. מה זה חמץ? הוא תופח. כן? לכן צריך כנגד כל זה, אומר הלשם, זה כנגד זה. איך אתה מבטל את הגבורות? על ידי שאתה עושה לו כל הזמן גם כן פעולות. לכן חז"ל אומרים, איך מבטלים חמץ? לא נותנים מנוחה לאיסה, כל הזמן. תן לה רגע אחד מנוחה. תן לה 18 דקות מנוחה, היא החמיצה. זאת אומרת, יצר הרע של הגבורות, צריכים להילחם איתו בגבורות. יצר הרע של חסדים, צריך להילחם איתו בחסדים. אז הוא אומר,
אז זה היה בעצם הבחינה שלו. לכן עושים, יש חזקה למצע גם. יש חזקה, כן, הכל. בפסיקה יש. אז זה השורש של הגבורות, לכן אסור שיהיה בל יראה ואל יימצא, משום שכל חמץ הוא נובע מבחינת הגבורות החזקים, שהם שורש לרע כנודע, והרי ישנו לרע שייכות עם כל בחינת חמץ. לכן אנו מצווים להרחיק מזה בתכלית הריחוק, כדי שנהיה מרוחק מכל וכל, מכל מה שיש לו שייכות אליו. כי בזה נהיה מרוחקים ממנו מכל וכל, כדי שלא יתאחז בנו לינק חס ושלום מאותה הערה. אני תורר למעלה עלינו בכל שנה ושנה בימים אלה, וכדי שלא יתקנה היצר הרע ושלא יתגרה בנו. השאלה למה זה דווקא אז, אם אמרנו שאחרי האור הזה מתחלק אחרי זה, אמרנו מכל פסח ל-49 ימים, אז היה צריך שכל 49 ימים אסור לאכול חמץ, כי זה השורש שהוא עכשיו יונק ממנו. למה רק 7 ימים? אז זה הוא מסביר בהמשך. אבל בכל אופן, למה אסור לאכול חמץ דווקא בימים האלה? בגלל שהעץ הרע עכשיו רוצה לנקום את כל מה שהוא קיבל מכות ולא שמגיע לו. זה לא היה מגיע לו. למה נתנו לי מכות? אז הוא רוצה לנקום. אז בשביל שלא יהיה לו שום יד, שום אחיזה בין השמות של עם ישראל, אנחנו אסור לנו לגוע בחמץ. ואין עוד דברים שהם גם כן מסרלים אותו, רק החמץ? בפסח זה החמץ, כן. זו שאלה ששואל רבי ישמעאל את רבי אליעזר, את רבי שמעון בר יוחאי, אבא שלו, הוא שואל את השאלה הזאת. כי רבי שמעון אומר שהמצה זה נעמה דמהמנותה וזה לחם רפואה נגד היצר הרע. אז הוא אומר לו, אם זה לחם רפואה, אז למה אנחנו לא אוכלים את זה כל השנה? למה רק 7 ימים? אז הוא אומר לו, זה כמו אדם שהוא חולה. אז הוא עכשיו צריך לאכול טוב, לאכול בריא. אבל ברגע שהוא כבר נהיה בריא מהאוכל, אז אפשר לאכול גם כן דברים שהם לא כל כך טובים, כי הוא כבר בריא. אז הוא אומר, אותו דבר זה. יצר הרע, הוא עכשיו, אתה חולה עכשיו, אתה בעצם לא קיבלת איזה הערה על ידי מעשים. ההערה שלך קיבלת אותה במתנה, אז עכשיו שהסתלקה, יצר הרע מחפש אותך, רוצה לעשות אותך, רוצה לנקום. אז אתה עכשיו תיקח את השורש, את הימים שהם שורש, ושם אל תיתן לו לגוע בך, ואז ממילא אתה תהיה בריא לכל השנה. ולכן הימים האלה הם שורש. בעצם כל 49 ימים האלה זה שורש, שורש לכל הנשמה. הרש"ש אומר שמי שבימים האלה מתקן את עצמו, מתקן את המידות שלו, מתחזק בספירת העומר וזה, אז זה משפיע לו לכל השנה. זה גם מסוכן. כמו שאמרנו פה, כי זה שורש של כל מה שיהיה לנשמה בכל השנה. והעיקר של השורש זה 7 ימים האלה, ולכן דווקא ב7 ימים האלה גם חמץ אסור. ונראה אחרי זה למה ביום השביעי, שזה קריאת ים סוף, שם יש גם כן איזה עניין מסוים יותר משאר הימים, ולכן זה גם חג. אומר פה, וזה כוונת הכתוב, לא תאכל עליו חמץ 7 ימים, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. מה הקשר? מה הקשר שיצאת בחיפזון שזה אסור לאכול חמץ? נכון, הפשט הוא מובן. בגלל שיצאת בחיפזון ואז לא הספיק להחמיץ, אז אנחנו אוכלים חמץ. זה הפשט. אבל תכלס, אני לא מבין, מה אתה תולה לי את זה בזה? בסדר, אז לא הספיק להחמיץ, אבל למה גוזר עליי עכשיו כל השנים? אז לא הספיק. אלא מה ההסבר? לפי מה שאמרנו. כל מה שיצאת בחיפזון זה בשביל שאתה לא תבטל את היצר הרע. ועל זה הוא מתקנה בך כל שנה ושנה, הוא אומר, אתה, כל פעם אתה עכשיו עושה לי את הדבר הזה, נותן לי מכות שלא מגיע לי, אז כל פעם שיוצאת הערה, הוא עכשיו מחפש אותך. ולכן אתה צריך לאכול מצה, אסור לך לאכול חמץ כל 7 ימים האלה. וזה הפשט ברשש, זה פשט שלא מובן, מה הרשש אומר שם שצריך להתחזק דווקא בימים האלה, ולתקן את המידות וכל מיני, מה זה קשור? זה כמו יותר מאלול, זה יותר מאלול, זה שורש של כל הנשמות, כמו שראינו פה. רוצה לומר כי משום שהרי יצאת שלא בזכות ולא זכית לבטל אותו מכל וכל, שהרי לכך הוצרכת לצאת בחיפזון וכאן נזכר, לכן תיזהר מחמץ אשר יש לה יחס ושייכות עמו, אבל לעתיד לבוא שיומשך אז עלינו האורות העליונים גדולים והתבטל באמת הרע מכל וכל. הנה נאמר אז בישעיה כי לא בחיפזון תצאו
ובמנוסה לא תלכון. תגיד עכשיו, היצר הרע עומד להתבטל, בוא נברח, שלא יתבטל. לא, שער, אל תדאג, תבטל אותו. אל תפחד, במנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם השם, כי נשאר אז תמיד בצילו של הקדוש ברוך הוא לעולם. למה הוא עשה פה קמץ? נשאר. נשאר, כן. נשאר אז תמיד בצילו של הקדוש ברוך הוא לעולם. קמץ זה מוצץ. עכשיו פה הוא קצת מסביר לנו את מה שקורה בליל הסדר. אם אתם רוצים ללמוד את זה, קצת מהמהלך של המוחין, גדלות ראשון, גדלות שני. נשמע קודם כל הקדמה, השאלה אם אני יכול להסביר לכם את זה קצת, כי זה קצת צריך פרטים פה עכשיו. גדלות ראשון, גדלות שני, קטנות ראשון, קטנות שני, כל המהלך של ההגדה ככה בכללות. חשוב מאוד, אבל אולי צריך להביא איזה הגדה, משהו כזה של הרב תידרש, שאז אני יכול להסביר, כי אז זה יהיה קשה להסביר את זה. כל הכוסות, וכל היין והמצות וקרפס. כי זה קצת פרטים שאני לא יכול להסביר אותם בעל פה, בלי להראות לכם את התמונה לפחות קצת. וגם עומר. שאלה אם אתם רוצים להמשיך בזה, או יש עכשיו להמשיך, אפשר להמשיך עדיין בפסח בסימן אחר. בדרשות? דרשות יותר, כן. השאלה מה אתם רוצים. בסימן ח'? סימן י"ב. ודאי שיש דווקא מן, האדם שיודע לפחות את המבנה של הכוונות ומה קורה בכל דבר, זה ודאי שזה מעולה יותר מאשר שהוא סתם עכשיו שותה יין וסתם אוכל מצה. אם הוא אדם לפחות, אפילו בלי הכוונה של השמות, רק הוא יודע את המבנה של כל הכוונות, מה זה מוחין דאבא, מוחין דאימה, זה הכוסות, זה המצות, זה צד שמאל, זה צד ימין, מה זה עושה, איך זה ממשיך מוחין, מה עושה התפילה, מה עושה ליל הסדר, מה עושה והגעת לבנך, כל המהלך הזה זה מבנה מסוים. ערבית של החג וההלל וכל הדברים האלה, כל זה מבנה. התפילה זה בפנימיות, ההגדה זה בחיצוניות, טוב, זה מחלוקת לפי המקובלים, יש כאלה אומרים שזה אותו דבר, רק שזה נסתלק בתפילה וחוזר בהגדה, אבל בעיקרון יש בזה מבנה מסוים, שהמבנה הזה, אם אדם יודע אותו, זה קצת יותר טוב בליל הסדר, אם הוא זוכר את זה. שאלה אם אתם רוצים את זה, אפשר ללמוד את זה בכללות, אפשר ללמוד את זה יותר בפרטות, לא יודע. או שאתם רוצים, אפשר להמשיך על העניין של פסח ככה, דרשות ויותר מתוק. כי זה טכני. לא יהיה לכם פה, מה עושה המצות, מה עושה היין, מה עושה הכרפס, נכנס, יוצא, עולה, יורד. זה לא... ומה אתם רוצים? טוב, נראה כבר מחר בעזרת השם. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. אני מוכרח להגיד קצת שבחו. האדם הזה הוא בעל תשובה, אבל חנן אותו השם בבהירות מחשבתית, ברירות גמורה. הוא רואה את הדברים עומדים לנגד עיניו, בצורה פשוטה, שווה לכל נפש, ברורה ובהירה. לכן אני באתי לשבת לשמוע את השיעורים מפיו כאן, ואני מקווה שאנחנו כולנו נקבל את המסר הפנימי האמיתי. רבי יצחק, פליז.